אנחנו שמחים מאוד מאוד להיפגש כאן הערב לכנס השנתי השלישי של תנועת רגבים לכבודה של ירושלים. רק מתוך שליחות משותפת ועם פרגון הדדי של היושבים כאן, אנו מצליחים להוביל שינוי אמיתי, עמוק ויסודי בעיצוב מדיניות מקרקעין ציונית למדינת ישראל. עיקרים דברי אמת, וכי הקדוש ברוך הוא כנראה איתנו, וכי אנחנו נמצאים בצד הנכון של ההיסטוריה ושל העם היהודי ושל הציונות ושל מדינת ישראל. אני חושב שרגבים היא באמת אחת התנועות היותר חשובות, היותר משפיעות, אני חושב שהיא גם הייתה ממש מהראשונות ופרצה דרך. גם היום היא אחד הגופים הכי הכי משפיעים על עיצוב המדיניות הציונית במדינת ישראל. בהמשך הערב אנו נוקיר ארבע דמויות מופת בשמירה על הקרקע בתחומים שונים. אז אני כיושב ראש ועדת משנה ליהודה ושומרון רוצה להיות הבית של רגבים, רוצה להיות המקום, כן, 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 לרגבים. וזה בדיוק מה שעושה תנועת רגבים במחקרים המגובים במעשים. הספר בדויסטן, ניירות העמדה והעתירות שאתם מגישים הם אלה שבכוחם לשמר את ריבונותנו בארצנו לטובת הדורות הבאים. פועלכם המבורך נוסך בי אופטימיות, יישר כוחכם. תנועת רגבים זה אלה שלא הסכימו להשלים עם המציאות, לעבור לידה ולהגיד טוב, זו המציאות ואין מה לעשות, אלא הם חלמו והם אמרו אם תרצו אין זו אגדה ואפשר לשנות ואפשר לחולל שינויים רק אם באמת תרצו ורק אם תאמינו. ובאמת הרצון והמסירות של התנועה, אני חושבת שזה דבר מפעים, שהפעולה האדירה שעושה תנועת רגבים שראויה למחיאות כפיים ולהערכה רבה מאוד מאוד, כפי שאמרו כאן, אכן שינתה את המפה של ההתייחסות לנחלת אבותינו. מי שרוצה לראות ציונות בעיניים, שילך לראות את יהודה בשטח. באמת, אחד מהחוויות הראשונות שלי, כשעוד הייתי רכז צפון, אנשים שמחזיקים את הקרקע בציפורניים. ציונות הלכה למעשה. אז תודה רבה לכם, תודה רבה רגבים, שאתם שותפים וממש אחים לעשייה הזו. נזכה לסקר גם את הפעילות החיובית שאנחנו נשנה ונפעל בגליל, כמובן גם בנגב, ותודה רבה לתנועת רגבים. יאיר, תנועת רגבים, אני מודה לכם, תמשיכו בעשייה החשובה שלכם. אני אומרת לכם בביטחון מלא שאין כמו תנועת רגבים, פשוט אין נכס בכל מקום ביהודה ושומרון, ופשוט רציתי להביע את ההוקרה שלי, שום דבר אחר. אז תודה שנתת לי את הבמה, מאיר. חברים יקרים, תודה רבה רבה שהשתתפתם איתנו הערב. אנחנו מוקירים ומעריכים את כולכם. תודה רבה ושיהיה יום ירושלים שמח.